היי חברים, מה המצב? כאן מר שיבולת וברוכים הבאים למשחק בשם מפיקסל. זה משחק מוזר, בואו ננסה ליהנות ממנו ביחד. אוקיי, זה משחק שהוא סופר מגניב, הוא סופר מיוחד והוא הרפתקה. אנחנו משחקים בתור הבחור הזה שהוא מקפיקסל. בגדול, כל מה שאנחנו צריכים זה ללחוץ על דברים. אנחנו יכולים ללכת ממקום למקום, ובגדול אנחנו הבחור הזה שקוראים לו מקפיקסל. אנחנו יכולים לתפוס את הפצצה. בואו נתפוס את הפצצה יש לנו 30 שניות עד שהפצצה תתפוצץ, נזרוק אותה, נשים אותה לשולחן. ומקפיקסל הולך לאכול את הפצצה, אוקיי? זה הגיוני, בעולם של מקפיקסל זה משהו שיכול לקרות. אז בגדול זה משחק חידות תעלומות שאנחנו צריכים לפתור אותו, ואנחנו עדיין צריכים ללכת ולחרבן את הפצצה, כי עדיין בתוכנו. אוי ובוי. אוקיי, פופ. אוי ובוי, יש פה מיני גיים שאני כאילו צריך... אוקיי, אז אני צריך להשלים את הפצצה. הנה, אחד לפה, אחד לפה, ואחד לפה. אוקיי, זה מלא מיני גיימים. מגניבים כאלה. הצלחנו את הטוטוריאל? מקפיקסל! 3. טוב, אנחנו כרגע נמצאים בנמל כלשהו, ויש פה מלא דובים. בוא, אפה, מה היה? אוקיי, אז בואו נמשיך פשוט. אוקיי, הוא רוצה 20 מטבעות, יש לנו רק 10, אז אנחנו לא יכולים לשלם לו על כלום. ואם אני אלך לשם ואני ארביץ לו, זה לא באמת משהו שעובד. אז בואו נמשיך ללכת. נעבור את המעבר חצייה, מסתכלים ימינה ושמאלה, ויש פה מוזיאון. אוקיי, אז בואו ניכנס למוזיאון. ויש כרטיסים למוזיאון. כמה עולה כרטיס? 5. אוקיי, בואו נשלם לו. ויש לי כרטיס למוזיאון עכשיו. עכשיו אני יכול להמשיך ללכת לפי דעתי, זה לא מוזיאון, זה רכבת. אוקיי, אז בואו ניתן למפקחת את הכרטיס שלנו. נבעת בה? לא רציתי לבעוט בה. אני מצטער. סליחה, זה לא היה כיוון. אני רציתי להביא לך את הכרטיס. אז אנחנו צריכים להציל את הרכבת. מה קרה ברכבת? אוקיי, תחנת רכבת. אם אנחנו לא נציל את הרכבת, היא תתרסק. אתם ראיתם שם את הריבועים? אוקיי. יש פה דג. בחורה, הדג שלך מחוץ למים. ואני נכנסתי לאקווריום. האם זה אומר שהפסדתי? אני חושב שכן. זה לא היה התשובה הנכונה. אני חשבתי שהוא הולך להכניס את הדג. עכשיו אנחנו שוב פעם ברכבת, זה אומר שאנחנו צריכים בעצם להשלים את הרכבת לא כמו הפעם הראשונה שעשינו אותה, שזה בעצם אומר לא להיכנס לאקווריום עם הדג. אוקיי, בוא ניכנס לשירותים אולי? מה יש פה בשירותים למטה? אין פה כלום. אוקיי, אוקיי. אולי אני אזרוק את הדג לשירותים למטה? זה לא עשה כלום. מעצור חירום. זה עצר! הצלנו את המצב! יפה מאוד, יפה, הצלנו את המצב. אתגר הלייק, יש לכם 5 שניות לעשות לייק לסרטון הזה, 5, 4, 3, 2, 1. אם הצלחתם, תכתבו את זה למטה, ואם לא הצלחתם, אתם חייבים לי סאבסקרייב. תרצו על הכפתור הזה. אוקיי, בואו נציל את הבית. כוס מים? לא, כוס מים זה לא הפתרון, בואו... נשתין, כן, שתה מים בגלל זה. בואו נשתין על השריפות. סבאלה, אתה בסדר? הכל טוב? טלוויזיה אולי? לא, היא גם נשרפה. מה אני עושה? משתין, ממשיך להשתין. עוד! אני צריך עוד מים. ונשתין. אני לא יודע מה אני עושה. עוד מים. עוד מים. ונשתין עוד קצת. זה לא עזר לי. אני צריך מלא מים. אני חושב שנגמר לי הזמן אבל. אז בואו אני קליק מלא על המים. בתקווה שלא ייגמר לי הזמן. בעטתי באיש הזקן. אני לא חושב שאני מצליח במשחק הזה כל כך. אז כן, אני יכול לעשות אינטראקציה עם הזקן. אז קודם כל בואו נעיף את הזקן. ועכשיו בואו נשתה מלא מים, כי אתם רואים שהמים לא גורמים לזמן לעלות. אז אני מניח שהמים זה הפתרון, שנשתה המון מים, ואז כשנשתה המון מים יהיה לו המון פיפי, ואז אנחנו בעצם נשתין על האש, שזה קצת מוזר כי אני נמצא מאחורי האש, כאילו, אוי זה קצת מגעיל. לא, איכס. אוקיי, וזה בעצם מכבה את השריפות, כן? זה היה קצת מגעיל. הם שוחים בזה. הצלנו את המצב. איכס. אני בחלל? למה אני בחלל? מה הולך פה? אוקיי. אנחנו... הוא עושה מטאל, אז בואו ננגן איתו אם הוא עושה מטאל. וקפצתי החללית, וברחתי מהחללית של הבחור הזה. שוט. אוקיי, יש לנו אז מיני גיים. מיני גיים של שוט. מה זה אומר? אוקיי, אנחנו צריכים לראות באסטרואידים. כן. צריך כמה שיותר אסטרואידים להרוס. אתם רואים את הקאונטר שם מצד ימין למטה. וזה אומר שאני... ניצחתי, הצלחתי, הצלחנו להציל את המצב. מצוין, 40% אבל, כי לא סיימתי את כל הרמה. בכל הרמה יש כמה דברים שצריך לעשות. מדורה, אוקיי, אני לוקח את הענף, אני לא מגיע לענף, אני יכול לבעוט באיש הזקן, עוד אחד, עוד ביתה, לא עוזר לי כל כך לבעוט בו, אולי אני
אני אקח את המדור. אני שמתי, שרפתי את עצמי. זה לא עזר לי כל כך, לא. זה לא עשה כלום. עכשיו, מה יש לנו פה לעשות אינטראקציה? או, מה זה? בוא נבעט בעץ עד שזה נופל, אוקיי? ואז ניקח את זה, ובואו נבעט בבחור כי אני רוצה את הנקניקייה שלו. אני יכול את הנקניקייה על המקל? לא, אוקיי. אז בואו נשרוף את הענף. אני מרביץ לאש. אוקיי, ומה עכשיו? נביא לבח... זה דינמיט, זה לא נקניקייה! אני מרגיש שהייתי יכול לעשות משהו אחר בשביל להציל את המצב. אני מרגיש שלא הצלתי את המצב. בעיה, בעיה. אבל סיימנו את כל השאר במספיק בשביל לעבור, אז זה אומר שאנחנו כן צריכים להמשיך. אוקיי, אז אנחנו אומרים מקל, לקחת מקל, לזרוק למדורה. המדורה תשרוף את כל היער, ואז אנחנו צריכים לדבר עם האיש הזקן לפי דעתי, כי פעם שעברה לקחנו את הדבר הזה. הוא אכל לי את הנעל. הוא אכל לי את הנעל ועכשיו הוא מרביץ לפצצה איתי, וזה אמור לחברות את הפצצה. Hey, Dad! זה עבד, הצלנו את המצב. אוקיי, ועכשיו זה ספינת מלחמה. מה זה? הוא מת. ופשוט קפצתי עליו. אני צריך להיות יותר חכם עם ההחלטות שלי, אני מרגיש שהוא מפרש את ההחלטות שלי בצורה מאוד חופשית. אוקיי, לוח כפתורים? יש פה הרבה מאוד כפתורים. וברור שמקפיקסל פשוט לוחץ על הכל. אוקיי, והוא מצליח להציל את המצב? או שאנחנו הולכים להתרסק על האי? לא, מתרסקים על האי שוב פעם. אין לו הכשרה להיות נהג מטוסים. זה לא עובד ככה. אני משוכנע ש... אוקיי, לא הלכתי לפה אף פעם. מה אתם רוצים, כן? ניקח קודם כל עת חפירה. הוא זרק את העת חפירה. הוא זרק את המצנח. למה שהוא יעשה את זה? שלום, אדוני? למה? לא, אל תרביץ לו! למה אתה מכה אותו? אוקיי, הוא עכשיו חסר הכרה. בוא נשים אותו פה. שהוא... תפתור את החידה. אוקיי, אני מרביץ למתג עם הטייס. אולי זה? אולי זה מה שיפתור את הבעיה? לא. זה לא פתר את הבעיה. אבל זה כיוון טוב, כיוון מעניין. אני אזכור את זה. אנחנו צריכים להמשיך עד שאנחנו לפחות נצליח להציל קצת את המצב. אוקיי, אם אני אקפוץ... תביא את המצנח. לא. אוקיי, אז זה לא היה הפתרון. אז בואו נלך הצידה. בואו נזרוק את המצנח גם, ואת העת חפירה. ונרביץ לבחור הזה, ונזרוק אותו מהסיפון, ונלך ביחד איתו. אין לי מושג מה עשיתי, לא יודע, אבל בוא ניקח את זה. היה את סטיב בתוך ה... זה לא מצנח, זה סטיב. מי זה סטיב? למה אתה סטיב? מה אתה? עוזי, תולעת, דג. אני מניח שדג. אוקיי, אנחנו דגים עם דגים, ותפסנו דג... עם דג... סטיב! מה קורה פה? לא הבנתי כלום! לא הבנתי שום דבר ממה שהולך פה! יש מיני רמה שקוראים לה רמת סטיב? שזה פשוט רמה של סטיב? שככה אנחנו מגיעים אליה? אוקיי, מה יקרה אם אני פשוט אלך לבחור ש... מעולף? מה יקרה? האם זה יעבוד? כן, בוא נלך אליו. אני מרביץ לו איתו, אוקיי, וגנב לו את המצנח ומצליח להינצל. זה פול מה שרציתי שיקרה, אבל עכשיו אין לי את חפירה. אוקיי, הייתי צריך את חפירה? אני חושב שהייתי צריך את חפירה. אבל זה הפתרון. אני צריך להרוג את הבן אדם, לזרוק אותו מהמטוס, לזרוק את חפירה מהמטוס, לא לזרוק את סטיב מהמטוס, אז את חפירה, את הבן אדם להרביץ לו, ואז לגרור אותו החוצה, ואז לקפוץ בעצמנו, להחזיק בבן אדם, להרביץ לבחור השני עם המצנח, לגנוב לו את המצנח, ואז עם העת חפירה אנחנו נחפור בור ונעשה איתו משהו. אני לא יודע מה בדיוק נעשה עם הבור הזה, אבל זה נראה לי הפתרון, אני די בטוח. הנה, עת חפירה. נחפור? איפה אני יכול לחפור? פה. חופר, אוקיי. ועכשיו מה? אוקיי. חופר מהר, אני אגיע לסין. הגעתי לסין, בום, איך ידעתי? איך... מקפיץ, זה הפוך. אוקיי, סבבה, זה מספיק טוב נראה לי. The day is saved, חברים, הצלנו את היום. נראה לי שסיימנו את השלב הראשון, אנחנו נעשה עוד שלב, ונמשיך פה. אוקיי, אז אנחנו פה בעצם בעיר, יש פה מזרקה כזאת, יש פה דובונים. Play more around to unlock this area. אוקיי, אז יש פה איזה מקום שאנחנו יכולים להיכנס אליו, מי אתה? לא רציתי להרביץ, גם... מרביץ, מכות! לא, זה לא עוזר. ופה אם נמשיך, אז יש פה מטליסטים. בוא נרביץ להם, זה לא עוזר. לך נרביץ. נרביץ, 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 אנחנו עם הגדרה. זה לא עוזר גם. אוקיי.
סמטה חשוכה, בוא נמשיך לסמטה החשוכה, ויש פה בן אדם ערום, שאנחנו צריכים לשלם לו $60. אה, סטיב! סטיב. זה רמת סטיב סודית. Find all gags. אוקיי, תולעת. כי ככה דגים, דגים עם תולעת. זה מה שקורה. בזוקה. וזה הרג את סטיב, או סטיב. אוי, מצחיק. יאללה, זהו, סיימנו את סטיב, סיימנו את הבונוס 100%, איזה יופי, מצוין. שלום. מה 20? על מה שילמתי הרגע? על מה? אוקיי, אני יכול להמשיך עכשיו? מה זה פה? אתה משתין? אל תשתין בר... אל! פויה! אני אוהב שירים של מעליות, הכי כיף בעולם. מה זה? טלפורטציה, אני נכנס. אה, זה מקטין אותי! אוקיי, אני עכשיו מעט מאוד פיקסלים. אני מעט פיקסלס. אוי ובוי, חתול! אה, כי אני קטן! אוקיי. אני רוצה את הגפרור והגבינה, ויוצא החוצה, עם הנשק החדש שלי. אוקיי, וזה לא עוזר, והחתול אכל את הגבינה, ועכשיו ישן. אני הצלתי את המצב, חבר'ה. אני הצלתי את המצב. ניסיון ראשון. אני נאצ'ורל בזה, אני מצוין. אוקיי. חרק, חרקים, מקסחת דשא. מה אני עושה פה? אוקיי, יש פה חרקים, יש פה זבוב, יש פה שבלול, שבלול מאוד איטי, אז בואו ניקח את השבלול, ונרחב עליו לקרב. ואנחנו מתים. מה שכן, יש משהו מתחת השבלול, שזה מעניין. אוקיי, מחדש. אני חושב שהפתרון פה הוא הסבלנות. או סבלנות שלנו. ולכן אני חושב שאנחנו צריכים לחכות שהשבלול יעבור, כי יש פה משהו על הרצפה. יש לנו 24 שניות ואנחנו נחכה את זה. עשיתם לייק כבר בסרטון? עשיתם? כן? אוקיי. אוקיי, אז מה שנעשה זה ניקח את הדבר הזה, ונרביץ את הזבוב, ואז ניקח את הזבוב המת, נשים לי כנפיים, ואז אני אעוף מפה. מושלם? זה בדיוק מה שחשבתי שהוא יעשה גם. זה בול. הייתם שואלים אותי מקודם? הייתי אומר לכם, ברור. להרוג את הזבוב, לקחת לו את הכנפיים, זה מה שהייתי עושה. חד משמעית. אוקיי, עכשיו יש מישהו בעבודה, אבל אני עדיין קטן, מה? אני בתוך הלב שלו ויש פצצה בלב שלו? בוא ניקח את המספריים דבר ראשון, בוא נרד למטה, יש לי 13 שניות. רציתי לרדת למטה, אני לא רציתי לגזור את זה. בוא נגזור את זה. זה לא נראה לי היה הכבל הנכון לגזור. אני מצטער. אוקיי, אני צריך לרדת בסולם לפני שיש לי את המספריים לפי דעתי. אוקיי, אז בוא נרד למטה. אוי, הוא חרבן אותי עכשיו? אוי ובוי, לא. זה לא מה שרציתי, רציתי לראות אם יש עוד תא שם. אני יוצא לו מהתחת. זה ממש לא מה שרציתי, אוי ובוי, אבל אני הייתי קטן מקודם! אה! ניצלתי! זה היה הפתרון! אני די בשוק ממה שראיתי עכשיו. אני עכשיו במחשב שלו, במחשב של הבחור, ואני צריך לפתור את הבעיה. אוקיי, אז זה טרנזיסטור. אנחנו צריכים לחבר את הרם כנראה, לסלוט של הרם. אוקיי, זה מתחיל להתחשמל. הצלחנו? לא נראה שהצלחנו. אוקיי, מה אני יכול לעשות? הדבר האחרון שהייתי עושה זה. אוקיי, זה לא עובד. הייתי אוכל את הטרנזיסטור ועכשיו אני יותר חזק. אוקיי, ועכשיו מה אני יכול לעשות? אני יכול לשים את זה פה. אוקיי, פה אני יודע מה הבעיה. אני צריך לקחת את זה, לבלוע את זה. אוקיי, להרים את הדבר הזה. לשים אותו, רגע, איפה אני שם אותו? לשים אותו בחלק הריק, שלא מתאים לו. ואז אני מעלה את עצמי למטריקס, מפיקסל. אני חושב שהצלחנו. אין, זה היה כזה ברור, זה היה כל כך ברור שזה מה שהייתי צריך לעשות. הוא מרביץ לנמלים, ואני הנמלה. אני אשכרה נמלה, אבל. אוקיי, בוא ניקח דבר כזה. ולא הבנתי מה עשיתי. הוא הרביץ לי. בוא ניקח במבה. ניקח עוד במבה אולי? אולי נביא לבן אדם הכועס. לנמלה הכועסת במבה. אוקיי? זה נשמע לי כמו פתרון הגיוני. קח, תאכל. בוא, נביא לו עוד. עוד במבה. קח, תאכל. אוקיי. ועוד אחד? הוא לאט לאט גדל. אני לא בטוח שהוא גדל. בוא נאכיל אותו עד שהוא יתפוצץ. נכון, הוא גדל. זה לא רק אני. אולי אני לא באמת נמעך מהנמלים, אלא אני נמעך ממנו. ולכן אם הוא עוצם עיניים, אז אני יכול לצאת, אוקיי. ואז אני יכול להמשיך ללכת, ואני יכול להמשיך עוד ללכת, ואני יכול לעלות במכנסיים של הבחור. וזה החולצה שלו, ואז להיכנס דרך החולצה. ואז עכשיו אני מאוד מציק לו, והוא מרביץ לעצמו, והוא הורג את עצמו, וניצחתי, והצלתי את המצב, כי אני מקפיקסל, חבר'ה. טוב, שחמט, חבר'ה, אני טוב בשחמט, אני... אבל לא הייתי קטן לפני שנייה? גם הוא מאוד קטן? אני לא... אוקיי. אנחנו רוצים לתקוף עם זה חסום, עם המלכה. הוא לוקח את החייל ומתנשק עם המלכה. איזה משחק מטומטם. יאללה, אז בשחמט מה אני עושה? את מי אני מנשק? תרביץ לו. תרביץ לי שזקן. ניצחתי, ככה מנצחים בשחמט. ככה מנצחים. הרבצתי לו. אלימות היא הפתרון. שחמט. לא כל כך, לא. זהו זה לפעם. זה המשחק.
מקפיקסל, תגידו לי אם אתם אוהבים, אם אתם רוצים לראות עוד, מעל 3,000 לייקים אנחנו נעשה עוד פרק של זה, מאוד מקווה שנהנתם, אם אהבתם, תעשו לייק, נהייתי מרשיבורת, אתם הייתם מדברים ועד הפעם, ביי, יאללה ביי. בהתחלה אמרו לי מה זה השם, החזרתי להם שאני לא השם, תראו חברים כי השם מותג ואני פה יושב מאושר עד הקק, בום והשגתי את הבטל רויאל, כבר והלובי אומר לכם קל. תקשיב לי פה טוב, כי זה המצב, פתחתם תיבה והלוט פה נגנב, בסופו של דבר את הפוד פייד לוקח, עגבניה או המבורגר, שיבולת מנצח.